שלום, שמי פנינה. תמיד רציתי להשקיע בנדל"ן, ותמיד היו לי פחדים וחששות ולא עשיתי את זה. לפני שנתיים דיברתי עם תמיר ארמני, בקשר לנכסים בליברפול, אנגליה, ומהרגע שתמיר הסביר לי עליו, על הניסיון שלו, על החברה שאיתה עובד באנגליה, על הנכסים שהם מציעים, פשוט קיבלתי ביטחון. ותמיר ליווה אותי לאורך כל הדרך, בצורה כל כך מסודרת. הכל היה כל כך ישר, הכל היה כל כך שקוף. במקביל לתמיר ליווה אותי עורך דין מקצועי, שענה לי על כל שאלה שהייתה לי. ותוך בערך 6 שבועות קניתי את הדירה. וכמו שתמיר הבטיח, היא מיד נכנסה לשיפוץ, ובסיום השיפוץ נכנסו אליה דיירים, שהם נמצאים שם עד היום. הדירה אחר כך נרשמה על שמי בטאבו. ואחרי שנה בערך, שזה היה שנה שעברה, החלטתי שאני רוצה לקנות עוד נכס. דיברתי עם תמיר, והוא הציע לי בית. ותאמינו לי שאני הרגשתי כאילו אני קונה כיכר לחם. זה פשוט, הכל קרה כל כך מהר. תוך 4 שבועות היה קומפלישן על הבית. הבית נכנס לשיפוץ. היו דיירים שכבר חתמו, שהיו מוכנים כבר להיכנס ברגע שהשיפוץ מסתיים. היום אני יכולה להגיד לכם שאני כל כך מאושרת שעשיתי את הצעד הזה. אני כל כך מאושרת מההשקעה הזאת. אני נהנית מתשואה של מעל 7%. חברת ניהול מדהימה שדואגת לכל, ואני לא צריכה לעשות כלום. הדבר היחיד שאני עושה זה מקבלת כסף לחשבון כל חודש בחודשו. ואני באמת מודה לתמיר על הליווי המקצועי שלו, על הישירות שלו, על הביטחון שהוא נתן לי, ואני יכולה להמליץ עליו בעיניים עצומות. באמת, הוא בן אדם ישר, יש לו המון ניסיון בתחום, והוא בן אדם שיסיר ממכם כל חששה ודאגה. ככה שאתם באמת בידיים בטוחות, ואתם לא צריכים לדאוג. וזהו. שלום רב, שמי אלעד. אני רוצה לשתף אתכם בהחלטה שעשיתי ב-2017, לפני 6 שנים. החלטתי עם סכום כסף קטן שהיה לי, שלא אפשר לי רכישה של דירה בארץ, לקנות נכס באנגליה. יצרתי קשר עם תמיר, שליווה אותי לאורך כל התהליך, על כל השאלות, הפיג את כל החששות, והיו לי הרבה חששות. ואני יכול להעיד שבמבט לאחור ל6 שנים, זו השקעה סופר חכמה שעשיתי. הכסף נכנס כל חודש, כולל בימי הקורונה, שהתחלף דייר, ראש שקט, בלי שום צורך מצידי לעשות משהו. הכל הלך חלק ובצורה נפלאה. אני יכול להמליץ על תמיר עם יד על הלב ובפה מלא. באמת מומלץ וכדאי שתעשו את זה.